הכל איתך, אחי, אתה לא יכול. לא, אני אעשה לי כפרה עליך. אמרנו, מי זה? מה נשמע? כן, הכל טוב, בטח. בסדר, יהיה טוב בזאת. יאללה, ביי. אתה משווה שאתה עם כל ההופעות שלך, אני כבר לא יכול עם כל ההופעות האלו. היי, סע, חבר'ה, אנחנו רוצים להתחיל? אתה שווים? יאללה, תשבו גם, רוצים להתחיל. מה נשמע, ערב טוב? אתה לא צריך יותר מדי. אתה קצת הבעיה שלנו. יאללה, נו כבר, נו, רב בגזוסי. אהלן, ערב טוב. ספר לנו, מי אתה? אהלן, אני יקי סגרון, זמר החפלות מספר 1 בארץ. ספר לנו, מה סוד ההצלחה שלך? אני חושב שסוד ההצלחה בחיים הוא כסף. כסף זה מה שמניע את העולם. חלאס לדבר על הכסף כבר, גם ככה מס הכנסה יושב עליי, חלאס. אז אני מבין שהאהבה למוזיקה בטח מגיעה מהבית. בטח שאהבה למוזיקה באה מהבית. אבא שלי זמר, אמא שלי זמרת, סבתא שלי הייתה הזמרת של המלך. וואלה, גם אחי ישב במעצר, פתח על כולם, זימר על כולם הוא. פחות מוזיקה, יותר כסף, אתה יודע איך זה. בסדר, ברור, אבא שלי השקיע במיליונים מגיל צעיר, שלחתי בתי ספר, מורים לפיתוח קול, עניינים, וזה, איך בסוף הגעתי לישיבת אבי? הלו. לא, הוא לא יכול היום. ככה, כי הוא לא יכול היום. ביי. חלאס, תרכז ברעיון. עם אהבה כזאת מהבית, בטח אתה מנגן על קנה נגינה כלשהם. ספר לנו, מה הם? בטח מנגן על קנה נגינה. אני מנגן על גיטרה, פסנתר, צ'לו. בלילות ככה, השלמת הכנסה, מדרבק על מגש מלצרים. יפה, ומה תשאיר לנו היום? אני אשיר את השיר של הזמר האגדי עופר לוי, עדים לנו כוכבי מרום. יאללה, בוא, אין לי זמן. בהצלחה! שני הזויים. בינינו, נו, שיקיר לא פה. אהלן, ערב טוב, כן. איך זה להיות המרגן של יקיר סגרון? מה, אני אגיד לך את האמת, אחי? וואלה, לא קל, הבן אדם הזה משגע אותי 24/7. קחתי לפה, קחתי לשם. אבל אם לארגזים של אבא שלו, אני כבר מזמן לא הולך לעבוד במלצרות. מה, יש מאוד שהיית איזה מרגן של זמרים אחרים. אתה יודע איך זה שמועות, פה שם, כולה אייל גולן וליאור נרקיס. אין כמו ארגזים של יקיר. מה, עד כדי כך? אומר לך ארגזים, אחי, ארגזים. גוזל שלי. יאללה, בוא להופעה, בוא. יאללה, בוא נופיע, בוא.